ייתכן שבן אדם יחיה היום מפחות מ-3,000 שקל. זה פשוט לא הגיוני. מצבו של הציבור המבוגר בישראל מעולם לא היה בשפל כה גדול. הם חיים בוויתור על התנאים האלמנטריים הבסיסיים שלהם, שזה תרופות. אם תרצו, אחת הסיבות העיקריות להקמתה המחודשת של מפלגת הגמלאים נראית כך. חיים בעוני, הם עדיין חיים על קצבת זקנה והשלמת הכנסה, כי הם לא עבדו במקומות מסודרים ולא סודרה להם הפנסיה הראויה. ומי שחושב שהבעיה הזאת נוגעת רק במי שכבר שקע לתוכה, טועה. מה שלא יודעים, שבעתיד כספי הפנסיה לא יספיקו לצרכים שלהם. והחשש שלי זה שלא יהיה, לא יהיה מענים לצרכים של האוכלוסייה המבוגרת. מי שהיו בעבר מפלגת הגמלאים וקרואים היום מפלגת הגמלאים החדשה דור, הם היחידים שזיהו עד כמה עמוקה מצוקת הדיור בקרב עשרות אלפי מבוגרים. יש הרבה מאוד אנשים שלא יכולים להחזיק דירה כמו שצריך. אנחנו המפלגה היחידה שמבטיחה טיפול בנושא הבריאות, שמבטיחה טיפול בנושא הדיור הציבורי ומבטיחה טיפול לניצולי השואה. בדיקת אנשי החדשות הפרטיות מפלגת הגמלאים החדשה דור היא כיום היחידה שבראש המצע שלה ניצב הפתרון למציאות הקשה הזו. עלאת קצבאות הזקנה והשוואה שלהם לשכר המינימום במשק, אלמנטרי. אין היום מיקוד באוכלוסייה המבוגרת. כל מפלגה אחרת תבוא ותגיד, יש לנו מישהו שמטפל בגמלאים, תמצא אותו בערך במקום ה... 15, 20, 35. חייבים מפלגה שמפוקסת רק, ממוקדת רק באוכלוסייה המבוגרת.